דרמה בבגץ. שופטי בית הדין הגבוה לצדק בראשות השופט נועם סולברג החליטו להוציא למדינה צו על תנאי שלפיו תאלץ היועצת המשפטית לממשלה גלי בהרב מיארה לנמק עד ה-15 בספטמבר מדוע לא לבטל את מינוי הקבע של מזוז ולהפוך אותו למינוי זמני רק לצורך מינוי הרמטכ"ל. כל מה שביקשנו הוא שאותם סטנדרטים שהפעיל מני מזוז בהיותו שופט בית המשפט העליון על מינויים בתקופת ממשלת מעבר יופעלו גם על המינוי שלו. מוקדם יותר היום, סרבה בערב מיארה להצעת השופטים. גם השופט בדימוס, מני מזוז, הודיע כי לא יהיה מוכן לפשרה שיקבל רק מינוי זמני. הדרמה הבלתי צפויה קרתה במהלך דיון, בעקבות עתירה נגד המינוי, שהגיש לבגץ ארגון לוי. טוב הייתה עושה גלי בערב מיארה והדרג המדיני, הממשלה הנוכחית, איתה, כשאם היו מאמצים את עמדת בית המשפט ואכן ממנים למינוי זמני כדי לפתור את בעיית הרמטכ"ל. היועצת המשפטית טענה שאם מזוז ימונה באופן זמני, הוא יהפוך להיות תלוי בהרכב הממשלה, מה שמנוגד למעמדו של הנושא בתפקיד כשומר סף, ויפגע לטענתה בעצמאותו. כזכור, לפני כ3 שבועות, אישרה הממשלה את מינויו של מזוז לתפקיד, לתקופה של 8 שנים, באישור היועצת המשפטית לממשלה, שטענה כי אין מניעה למנות את מזוז בתקופת ממשלת מעבר. החלטה זו עוררה ביקורת רבה, בין השאר, בגלל אורך הכהונה בתפקיד והעובדה שלא אושר לקדם מינויים אחרים כמו מפקד לגלי צה"ל. נושא המינויים בעת בחירות הוא מקרה פרטני של הכלל עליו עמדתי. עקרון המשילות מחייב את הממשלה היוצאת לכבד את הממשלה הבאה, גם בהיבט הזה. הדין קובע כי בעת בחירות יבוצעו מינויים במגבלות של איפוק וריסון, רק מקום שיש חיוניות ודחיפות בביצועם בעת הזאת. בעקבות החלטת בגץ, שרת הפנים איילת שקד פנתה במכתב לראש הממשלה לפיד בבקשה להעלות מחדש את אישור המינוי בישיבת הממשלה הקרובה ולמנות את מזוז לצורך הבחירה ברמטכ"ל המיועד בלבד, כפי שהציעו שופטי בגץ. כאמור, החלטת השופטים היום דרמטית. מצב שבו בגץ לא מקבל את עמדת המדינה נחשב לחריג, ולכן מדובר במעלומה לבערב מיארה, שלראשונה בתקופת כהונתה נתקלת בביקורת של השופטים.